לגנות אותה בתבונה, להוקיע אותה, למודד אותה. זו לא דרכה של מדינת ישראל. אני רוצה להודות לכל אחת ואחת מכם שהתייצב כאן כנגד האלימות ובעד השלום. עדיפה דרך השלום מאשר דרך המלחמה, ואומר לכם את זאת מי שהיה איש צבא. אף אחד איננו יודע כרגע מה מצבו האמיתי של ראש הממשלה. אהרון, האם אתה שומע אותי עכשיו? כן, אני שומע אותך, גיא. ראיתי שהם יורים בו. ולפתע ראיתי שני הבזקים של כדורים. הוא מכניס ממש רגל למכונית. כשהוא נמצא על שולחן הניתוחים, אפשר לומר שראש הממשלה נפגע פגיעה קשה. טוב, הייתי בקרואטיה, למעשה ביוגוסלביה, במדינת קרואטיה, בכנס שלום בינלאומי, במקום מקסים, מקום שלא נפגע בזמן המלחמה ביוגוסלביה, הוא לא נפגע מהקרבות, חוף הים, בכנס שהאגודה למדיטציה, האגודה הבינלאומית למדיטציה, מדי פעם במקומות בעייתיים, מזמינה לכנסים, כשאנחנו מגיעים למעשה כמות גדולה מאוד של אנשים שמתרגלים את אותה טכניקה של תעופה יוגית, כי מסתבר, כשבמקום אחד שאנחנו קבוצה גדולה, יש אפקט מאוד טוב על תאונות דרכים, על מתח, על בעיות שקשורות במתח, בטרור ואלימות. אני עזבתי את הכנס, הייתי צריך להגיע קודם, ולכן עזבתי את הכנס, וכשנחתתי בארץ, יצאתי משדה התעופה, בדרך לרכב שחיכה לי בחוץ כדי לחזור הביתה, ואז שמעתי ברדיו דיווחים מתוך החדרים מסביב, נכנסתי לרכב והדלקתי את הרדיו ושומע שניסו להתנקש בראש הממשלה. פתאום מישהו מהגרמנים, מעניין, דווקא הגרמנים ניגש אלינו ואמר, שמעתם חדשות מהארץ? אמרנו, לא, אנחנו מותקים, מי פה שומע חדשות? ראש הממשלה שלכם נרצח. ונכנסתי לאוטו ובצורה מאוד ככה מכנית התחלתי לנהוג אותו ולהקשיב לדיווחים. תוך כדי הנסיעה צפונה, זה כבר היה לילה. המכוניות שנסעו לפניי ומאחוריי, הייתה תחושה שכולם קשובים לרדיו באותו זמן. אף אחד איננו יודע כרגע מה מצבו האמיתי של ראש הממשלה. הגברת רבין, ממנה גם כן אי אפשר ללמוד מה קרה. באנגלית בבקשה, באנגלית, מרבר, באנגלית. אנחנו באותו ערב עשינו מסיבת פרידה לרב של היישוב, והיינו תוך כדי המסיבת פרידה, והשומר של היישוב נכנס ואמר שהיה התנגשות בראש הממשלה. מיד הפסקנו את המסיבה, הרב התחיל להקריא פרקי תהילים, ולאחר שגמרנו לומר את התפילה, התפזרנו לביתנו. שידעו מה מצבו, זה היה תחושה של שקודם כל שהוא יחיה, שהמצב יסתדר ושהוא יחיה. זה היה מה שאני הרגשתי באותו רגע. השעה עכשיו 11:15. אהרון ברנע בבית החולים איכילוב. אנחנו נסים לחזור. מי שבא להודיע לי על הירי עליו, ואז עוד אמרו הוא פצוע. זה מצא אותי יושב בשולחן על יד בני המתארס. היינו בשמחת האירוסין, וטוב, ישבנו, דברי תורה היו, וסעודה. נו, וזה נפל עליי ככה כרעם ביום בהיר. אנחנו כמה תלמידים מהמגמת תיאטרון להצגה, זאת אומרת, הצגה נגמרה, ואנחנו ראינו שהשחקנים עולים כאלה מבועטים לגמרי, וזה היה עד כדי כך, כאילו, קיצוני, שנשים לב, כאילו, ואז עלתה, זה היה בבית לסין, והמנהלת של תיאטרון בית לסין עולה על הבמה, וזה אף אחד לא מבין מאיפה היא באה, מה קורה, וכזה, היא אומרת, ירו בראש הממשלה. ואז באיזשהו שלב שמענו ברדיו, רבין מת. הייתה לנו אספה בקיבוץ, כשיצאנו מהאספה מישהו אמר שאם הוא קרא משהו, התנגשו ברבין, אז רצנו מהר לטלוויזיה וזהו. ואחר כך כבר... זהו.
ואז באמצע השידור היה מין... הייתה מודעה שמה שמיד תהיה מהדורת חדשות מיוחדת. אז תיארתי לעצמי שקרה איזה פיגוע או משהו כזה. פתחנו טלוויזיה בקטע שעוד לקחו אותו לאיכילוב, וזה היה כזה מין... לא, הוא יצא מזה, הוא חייב לצאת מזה וכולי, ואז כשאיתן הבר הקריא את ההודעה ההיא, אז פתאום זה נקלט. ראש הממשלה יצחק רבין נפטר. עם תום השיר, שיר השלום ותום נאומו של רבין, החלטנו לצאת הביתה כדי לא להיתקע בפקקים הגדולים של התנועה. הגענו הביתה ופתחנו את הטלוויזיה, ככה בתחושה של איזה רוגע, איזה שלווה, שקורה משהו נהדר, שאנחנו חיים אותו פעם ראשונה בהרגשה שזה הולך איתנו. פתחנו את הטלוויזיה, הייתה איזו תוכנית, אני לא זוכרת מה היא הייתה, הופיעה כתובית על התוכנית שהיה כתוב עליה, בעוד כמה דקות תשודר מהדורה מיוחדת. אני לא יודעת מה קרה לי, אבל קלטתי פתאום שקרה משהו נורא, ואמרתי, קרה משהו איום ונורא. בצער רב וביגון עמוק על מותו של ראש הממשלה. אני זוכר למעשה שעוד בלילה האזנתי לחדשות ושמעתי שמר רבין נרצח, וחשתי שדבר קשה, דבר היום, לא פשוט. אני ישר אמרתי, הוא נהרג, הוא נרצח. וקפצנו ל-CNN. ב-CNN הודיעו, עוד לפני כל ישראל, שהוא נרצח. נשארנו כאן קפואים, פשוט קפואים. היה קשה להגיב. היה תחושה של משהו שלא יכול לקרות. איזו הרגשה שנשברו כל הכלים של המשחק. אני לא הייתי מופתע. אני ידעתי שינסו לרצוח אותו. אלא מה, כל הזמן קיוויתי שהניסיון, משום מה, הייתה לי איזה מין תקווה כזו, שהניסיון ייכשל, ובמקרה הכי גרוע הוא ייפצע איזה פצעים קלים וכולו. זה ממש ממש כאב לי, אני לא הקלתי את זה. איך שלא הסכמתי איתו ולא אהבתי את הדרך שהוא בהלך, אבל זה ממש ממש כאב לי. היומיים שלושה אלו לא יכולנו לעבוד. זה לא רק אני, זה כלל את החברים שלי. באותה תקופה אני הייתי בירושלים, היינו כל הזמן צמודים גם למקלטי הטלוויזיה, וכיוון שההלוויה, מסע ההלוויה עבר סמוך למשרד שלנו, גם שרצינו להשתתף בהלוויה, באופן טבעי ירדנו לרחוב וליווינו את ראש הממשלה בדרכו האחרונה. כשהבר יצא החוצה אל העיתונאים והודיע בקול רועד את ההודעה שממשלת ישראל כואבת ואבלה וכבר קלטנו מה, אני זוכר שיצא מגרוני יצא איזושהי צעקה. ואני לא זוכר אם צעקתי לא, משהו כזה, ולרגע לא הכרתי את עצמי, כי אנחנו, כמו שאסתי אמרה, אנחנו חזקים ויש לנו את הראייה והגישה וההבנה, בעקבות התרגול הרב של השנים של המדיטציה, שנותן לנו איזו יכולת להתמודד עם בעיות ועם לחצים בצורה אחרת מאנשים אחרים שאנחנו מכירים. רק על זה דיברו, לא התייחסו, לא למסחר, לא למכירות, לא לכתפים ולא למטה ולא לשום נושא רק הנושא המרכזי זה היה הרצח. בכית כשהוא נרצח? מה? בכית כשהוא נרצח? כן. זה כאב לך, כאב לך אישית גם. כן, תראי. הלוא בשבילכם הוא ראש הממשלה שאתם רואים אותו בטלוויזיה. בשבילי הוא חבר שעבדתי איתו את הפרק החשוב, אחד הפרקים החשובים בחיי שנינו. זאת מציאות של, כמו שאמרנו,
זה פגע במשותף לכולנו, כמו שפגע לא רק בקרב משפחה, הרבה יותר עמוק. זה מה כן, זה שייר ממש המושג של אבל. אנחנו הרגשנו מיד אחר רצח רבין מאוד מנוכרים, מאוד נרדפים. אנשים, היו בנות שלא יכלו להיכנס לחנויות, כיוון שאמרו לכם אנחנו לא מוכרות. היה נהג מונית שאמר לבר אילן אני לא נוסע, ושייכו את כל הדבר הזה לציבור הדתי-לאומי. צלצל אלינו חבר מניר אליהו, שאנחנו משוחחים איתו הרבה. אני הרמתי את הטלפון ואמרתי לו, טלי, מה אנחנו יכולים לעשות? זה לא אנחנו. איך אנחנו נלך ברחוב היום עם שלטים? מה אנחנו יכולים לעשות? האם בגלל שישנו בן אדם אחד שעשה את אותו מעשה, באים ומכפישים ציבור שלם, ומי יותר מהציבור שלנו, או לפחות שווה כמו הציבור החילוני במדינת ישראל, תורם הן בימי מילואים בצבא, הן בשירות הצבאי במשך 3 השנים שהוא משרת בצבא או בישיבות ההסדר, הן בתרומה לחברה, בתרומה בכל שטחי החיים של מדינת ישראל, ואיך יכולים לבוא ולהכפיש ציבור כזה שלם על דבר שבעצם לא הוא אשם בדבר הזה. 2 או 3 אחרי הרצח, אחד הדברים שחשבתי עליהם חזק מאוד זה מה יקרה אם בכיתה יש אנשים שהם לא בדעה הפוליטית שלי. שהם יבואו ממקום אחר, איך אני אוכל לשמור על רמת אמוציות מתאימה, ולא רק לדבר על דמוקרטיה, ולא רק לדבר על סובלנות, ולא רק לדבר על אי אלימות, אלא להיות סובלנית ובלתי אלימה ודמוקרטית, ויחד עם זה להיות מחוברת לרגשות שלי. זה דילמה מאוד קשה. מה אתה עושה כמורה כשעומד בפני כיתה, ובאמת מה שקרה באותה כיתה זה היה נורא מעניין. הראשונה שדיברה אמרה, אני מתנחלת. ועכשיו, עם כל הכעס ועם כל האימה, צריך גם לקבל את זה ואת הרגשות שלה, שהיו רגשות קשים מאוד, והביעה ממש זעזוע עמוק. אני חשתי בעדה הדרוזית שאנשים לא מקבלים. לא מקבלים את הרצח הזה. אפילו שיש בו הרבה זרמים והשקפות עולם, אבל כולם גינו וכולם הרגישו בכלל לא טוב. אני רק בכיתי בנאום של הנכדה שלו, של נועה. הייתי עם אשתי בבית והצליחה ממש להיכנס לי לתוך הלב. בסוף הנאום שלה שהיא אמרה משהו כמו סבא אל תדאג, משהו כזה, אתה לא לבד, והיא התחילה לבכות, אני אוהבת אותך, זה כבר קטע שבו נשברתי. פתאום היה לנו מין עול כזה, ששוב זה מתקשר לתחושת האחווה הכללית שהייתה אז בארץ. משהו... וזה נורא היה מפחיד, ולא בכיתי בגלל שהצטערתי על רבין, כאילו... גם לא בכיתי מתוך איזשהו סוג של רחמים עצמיים, של מה יהיה עלינו עכשיו. בכיתי כי זה פשוט היה נורא מפחיד. התברך והשתבח, והתפאר והתרומם, והתנשא והתהדר, והתעלה והתעלל, שמע דקודשה, בריחו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה, ואמרו אמן. יש הרבה מתח, יש הרבה כעס, יש המון אלימות באזור שלנו, שמתח מצטבר, הוא חייב להתפרק באיזשהו אופן. ויגאל עמיר היה איזה צינור מסוים לפרק מתח. אתה התנגדת למעשה בכל תוקף. איך אתה מסביר את התנהגותו? הוא ראה את עצמו בתור דמיונו, בתור בלבולו, כשליח של אידיאל, אולי, אני חושב, אני לא טועה, גם שמעתי את זה, של השם, של המחזיר שכינתו לציון, שולח אותו כדי לסדר את הדברים, שעכשיו אנחנו הולכים לטמיון, אנחנו עכשיו מפעל הציוני נגמר, מחזירים את ארץ ישראל לערבים, ומצטמצמים בארץ ישראל שגם לא ברת קיום, מסכנים חיי איזה 150,000 תושבים יהודה ושומרון. אז כל המהלך הזה, אני חושב שהביא אותו כנראה להתרגשות דמיונית כזו, עד שהוא חייב להציל. כן.
לא נראה לי, זאת אומרת, הקומה המוסרית שלו לגמרי התבלבלה לעומת הרגשת המסולפת הזו של השליחות. ואם נדמה לי שהוא עד עכשיו חושב כך. לפני הרצח, אז לא ידעתי שקיימים כאלה, כאילו, זרמים קיצוניים במדינה שם. מה זאת אומרת לא ידעתי? ידעתי, אבל לא הייתי מודעת לזה, כאילו שזה נמצא בצורה כל כך חריפה. והייתי מאוד, כאילו, הבועה ההרצליה, רמת שרון שלי, כאילו, בית ספר שלם של שמאלנים, הכל טוב ויפה. ובעצם, כאילו, זה כל כך אבסורד שדווקא הדבר שהיה כל כך רחוק ממני, כאילו, משהו שכל כך לא חשבתי שבחיים דבר כזה יכול לקרות, דווקא דבר כזה בא מ2 מטר ליד הבית שלי. יגאל עמיר השם היחידי לדעתך? תראי, אני חושב שכן. אני חושב שהוא קם פתאום, הוא אולי ועוד 2 חבר'ה, והחליטו שהם לוקחים את החוק לידיים. שרבין, שהדעות שלהם, האידיאולוגיות שלו לא מתאימות להם. ברור שהיה רגע של טירוף, של תסכול, של תחושה שהוא איבד את עולמו. לא מאמין שאיש דת, באיזה דת שהיא, יעמוד ויטיף לרצח. לא מקובל. שני הדברים, א', שפוגעים בבריאה, בבן אדם, במר רבין, זה היום ונורא. ויותר חמור, פגעו במאחד אותנו, בראש ממשלה, במה שאנו באים לחדש פה, חיי הציונות. וזה עוד בשם הציונות, בשם עם ישראל, בשם המשך המפעל. ככה הרי הבחור הזה מתבטא, כן? ורואה את זה כאידיאל, והוא בזה הציל, הרי בדיוק הפוך. בזה הוא פגע בעצם אחדותנו. יגאל עמיר רק לחץ על ההדק בהשראה של ההסתה שלהם. והוא בורג קטן בכל העסק הזה. כמובן שהלאומנים האלה הם מתכחשים, מתנערים מכל אחריות לרצח ומטילים הכל על יגאל עמיר. אם שמעת איך הם אומרים, אני למשל אומר רצח רבין, לא יותר מזה. אנשי הימין אומרים, הרצח המתועב, הרצח השפל, הרוצח המתועב, הרוצח השפל. הם חושבים שבזה הם ינקו את עצמם מאחריות לעניין. שכשאתה אומר, למעשה הוא שותפו את המוח. למעשה, במילים אחרות, הרוצח זה לא הוא. מי שישב לכס המשפט זה לא הוא, ההפך, הוא הקורבן המסכן. אלו שעדיין לא עברו לפני המשפט, אלו הרוצחים האמיתיים. העניין של הסתה זה דבר שהוא לגמרי שלילי. אבל לומר שבגלל זה אמיר אין לו אשמה, לא מקובל עליי. שום אופן לא. אני לא מקבלת את התזה של המשוגע הבודד. קודם כל עובדה, כעובדה נאשמו 3 בקשירת הקשר. אחד מהם לחץ על ההדק, אבל בעובדה 3 נאשמו וכבר אשמתם הוכחה בבית משפט, כך שזה לא, אני לא אומרת כאן דברים שהם לא מקובלים, אבל אין לי שום ספק שאני שומעת את הלשון של חלק מהאנשים שמביאים את עצמם לביטוי או באים לידי ביטוי בתקשורת. אין לי שום ספק מאיפה זה צמח. אנשים לא חונכו לדרך הזאת. הדרך הזאת היא לא דרכנו, ואנחנו מוקיעים בצורה מאוד מאוד חזקה את המעשה הזה, ומזועזעים מאוד מאוד, וכפי שציינתי מקודם, הכאב היה כאב של כולנו. וזה לא היה נכון לבוא ולהגיד שהכאב הוא רק של ציבור מסוים. איזה 2 קודם שהתחילו ההפגנות נגד אוסלו. ראיתי בטלוויזיה יום אחד קבוצה של ח"כים מהימין צועדים בראש הפגנה בירושלים, ועל ידם הולכים נושאי שלטים, רבין בוגד. כתבתי לאחד הח"כים, שבמקרה אני מכיר אותו, שאני מבין שזכותו להתנגד ולהפגין ולמחות בכל הזה נגד מדיניות הממשלה. אבל אני לא מאמין שהוא שלם עם השלטים האלה רבין בוגד. ואני מציע לו להתנצל. הוא ענה לי שהוא לא מבין מה אני רוצה ממנו. ושלח אותי להסתכל במילון העברי על הפירוש של הערך בגידה. הסתכלתי מה הפירוש של הערך בוגד. הלוא הם לא קראו לו בוגד. בוגד זה אדם הפועל
נגד עמו וארצו, הוא מסייע לאויב. זה מה שהם אמרו על רבין. גם בקטע שהלבישו אותו במדי נאצים, זה גם לא יפה, אחרי הכל זה ראש ממשלה. זה שאני לא מסכים עם הדעות שלו, אני לא יכול עוד לקרוא לו נאצי. כי הוא לא רוצח, והוא שכן נלחם למען המדינה שלנו. ההסתה הזו מכל כיוון, בכל קטע, נגרמת מחשיבה מעוותת של אנשים. אותו מקור חשיבה של האנשים, בין אם הוא עם סיבות דתיות או לאומניות או כלכליות, שיהיו נכונות כאשר יהיו. הוא, ברגע שהוא מטיף להרס, להרג, לרצח, הוא משהו שנעשה בניגוד לפעילות הטבעית של חוקי הטבע. אני לא חושב שהייתה הסתה לרצח בשום פנים ואופן. צריך לזכור אבל את התקופה. הייתה תקופה קשה מאוד לעם ישראל, תקופה קשה מאוד לחברה. אנחנו הרגשנו את זה בתור מתיישבי יהודה ושומרון, הרגשנו את הדבר הזה, את הניכור, את ההתפלגות בעם, אלו היושבים שם ואלו היושבים בתל אביב ובירושלים. את החלוקה הזאת הרגשנו מאוד מאוד חזק. היו אמרות שרמזו על הדבר הזה והתבטאו במפורש גם בנושא הביטחון ובדברים כללים אחרים, אבל להגיד שהייתה הסתה לדבר הזה בהחלט לא היה. היו התבטאויות, ואני גם מסתייג מהתבטאויות מהסוגים האלה של חלילה זה בוגד או אחר. כל הדברים האלה זה לא הולם את המעמד של המדינה שלנו, מדינה קטנה שלא צריכים היו להגיע למצבים כאלה. אבל לא אנחנו שיכולים לשנות דברים. ראינו כל יום שישי שעומדת שם חבורה של מסיתים וצועקים בוגד בוגד בזמן שהוא חוזר מעבודה ביום שישי אחר הצהריים. היינו צריכים לארגן משמרת ממול שתיתן לו תמיכה. אנחנו נזכרנו בזה רק אחרי שהוא נרצח. אדם שיש לו מה לומר, הוא אומר, הוא מציב עמדה מול עמדה, מנסה שעמדתו תהיה הגוברת, חיובי, הכל חיובי. ברגע שאנו שומעים בהפגנות ענייני שלילה, ענייני גנאי, ענייני לא משנה מה, זה סימן שזה מה שמדבר הוא ריק מכל תוכן. או כמובן, הוא נכשל. הפגנה כזו זה הפגנת חולשה. הוא מראה שאין לו מה לומר. אז השני שומע כללות. אולי זה לפעמים מרגש אותו, או לא מרגש אותו, אבל אדם שהוא כולל, הוא הולך הלאה. הוא את שלא עושה. השאלה של לאה רבין שאלה, כשהתאספו סביב הבית שלה באותו ערב אלפי אנשים, והיא ירדה והודתה להם, ושאלה אותם איפה הייתם. ואני לקחתי את זה מאוד אישי. הרגשתי כאילו, רגע, איפה את היית בכל הסיפור הזה? הרי כל יום שחלפתי הביתה, חלפתי על פני לוח מודעות פה ברחוב השומרים, לוח מודעות שהיו עליו פלקטים של רבין במדים עם כפיה, עם סכין נוטפת דם, היה כתוב רבין בוגד, רבין רוצח, ואני נסעתי ככה הביתה, חלפתי על פני הדברים האלה, ראיתי אותם. איכשהו זה לא נרשם, זה לא התאסף לאיזו אותות מצוקה, זה לא התחיל לצלצל כמו משהו שמגייס אותי. היום אני חושבת הרבה, למה זה לא גייס אותי? הרי זה דברים איומים. זה חורג מכל גבולות של אינטראקציה דמוקרטית. זאת הסתה. מה שהרצח הזה בעצם הראה או גילה בצורה מאוד מאוד בוטה, זה שהניסיון להפוך את ישראל למין כור היתוך כזה לכל היהודים בעולם ולהפוך, לעשות איזשהו אידיאל יהודי צברי אחד, זה מה שנכשל. שהחברה הישראלית בנויה מהרבה מאוד קבוצות שהן שונות מאוד במהות שלהן מכל מיני בחינות. שהשלום הוא באמת לא רק בתפילות, קודם כל בתפילות, אבל הוא שאיפת העם היהודי. אני חושב שהיה קרע לפני זה, והקרע הזה באמת עלה עכשיו מעל פני האדמה, אם אפשר לומר ככה, והיום הקרע הזה באמת, לפי הרגשה, הוא באמת עדיין לא התאחה. הוא עדיין באמת עמוק. ליגאל עמיר אני מוכן לסלוח, מפני שהוא עבר שטיפת מוח. אבל לאלה ששטפו את מוחו עד יום מותי אני לא אסלח.
אז זה מזכיר לי את מה שאמר אלכסנדר ינאי טרם מותו לאשתו שלום ציון. אל תתייראי מפני הפרושים ומאלה שאינם פרושים, אלא מן הצבועים שדומים לפרושים, שמעשיהם כמעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. אני חושבת שהיה איזה שוק, שבאמת יצר איזה חלל מסוים. אבל אני לא חושבת שהחלל הזה התמלא עם משהו אחר. זו התחושה. שהיה איזה חלל שעשה משהו, באמת הייתה הזדמנות לאיזשהו שינוי עמוק ברמה של מה שנקרא תודעה קולקטיבית, אבל אני חושבת שהחלל הזה נשאר ריק ולא התמלא עם תוכן חדש. חוץ מזה, אני חושב שזה עשה פעולה, חבל בדרך זו, אבל פעולה טובה. באיזה מובן? שעם ישראל פתאום, בגלל שפגעו באחדותו, שזה חשוב לו, פתאום הוא אמר, רגע, לאן הגעתי? כי אמיר זה חלק מאיתנו, כן? דהיינו, המציאות הזו, שפתאום, אני חושב, זה קצת גרם בגרות, האבל הזה. גם הנוער שהוא, זאת אומרת, פגע באבא שלו, איך שהוא אמר, כן? אני חושב שזה גרם לבגרות שאנו חייבים להיפגש ולהידבר. במדינה שלנו היום נהיה 4 מחנות, וזה בדיוק מה שאת אמרת. יש לא רק שמאל וימין, גם יש גם דתיים וחילונים. 4 מחנות נהיה, העם נהיה ל4 פלגים. אם אנחנו לא מצליחים לעשות שלום בינינו לבין עצמנו, אז יהיה קצת קשה כאילו להגיע לשלום עם החוץ. זאת אומרת, עם כל הזרמים והדעות שיש פה. אני חושבת שאם אני צריכה לתאר תחושות, אז יש 2 תחושות שככה כמו מטוטלת אני נעה ביניהם. אחד זה כעס נוראי על העובדה שהיה לנו משהו שכבר ראינו אותו בעין, שכבר יכולנו להגיד, זה עוד לא זה, אבל אנחנו הולכים לקראת זה, והנה אתה רואה את זה, ולוקחים לך את זה מהיד. אני מרגישה כמעט תסכול כמו של ילד קטן שמראים לו צעצוע, ואחר כך לוקחים לו את זה מהיד, או אני יודעת איזו הזדהות עם משה, מנגד תראה את הארץ ואליה לא תבוא. שאנחנו מתיישבים פה ביהודה ושומרון, שסמוכים כל כך לערבים, מי יותר מאיתנו רוצה את השלום הזה? הרי אנחנו נוסעים בכבישים, אנחנו מקבלים את האבנים, הייתה תקופה שהיו יריות, שנקווה שלא תחזור אליה. אלו הראשונים שרוצים את השלום הזה. אני מקווה שאנשים ישכילו להבין שאפשר ביחד, אפשר עם תבונה, אפשר עם הבנה של הצרכים, של הזולת. אפשר יהיה לחיות בעולם יותר שקט, יותר שלב, יותר נחמד, יותר יפה. תמיד דאגנו לעצמנו, לנו טוב, אנחנו רגועים, שלווים, אבל אנחנו מתחילים לחשוש, ואנחנו מרגישים שצריכים לקחת אחריות. השלום עמד כל כך קרוב אלינו, ואנחנו רואים היום מה קורה לו. זאת אומרת, צריך לשנות כיוון, לא חוזי שלום. ניסו במלחמה, זה לא עזר. ניסו עם חוזי שלום, זה לא עזר. צריך כיוון אחר. והכיוון הבסיסי ביותר זה לשנות את התודעה של האנשים. אין דרך אחרת. כשהייתי בת 6, אבא שלי העמיד אותי, הייתי הבת הצעירה בבית, אבא שלי העמיד אותי על השולחן בבית, ואמר, אתם רואים את הילדה הזאת? היא לא תדע מה זה מלחמה. אני לא הבנתי את זה אז, אולי אחר כך סיפרו לי את זה, אני לא זוכרת אפילו אם חוויתי את זה או שסיפרו לי את זה המון פעמים. אבל הביטחון של אבא שלי, שמלחמת השחרור היא המלחמה האחרונה, ושאני, צעירת בנותיו, לא אראה עוד מלחמה, היה כזה גדול. והפער בין המשאלה שלו ובין סיפור החיים שלי, ככה עושה לי משהו. אני מאוד לא רוצה שמלחמה יהיה הסיפור של הנכדים שלי.